Happy day, light warriors. Zohar acharei mot, verse 1. Vaydaber Adonai el Moshe acharei mot shne bnei Aaron vegomer. Vayomer Adonai el Moshe, Rabbi Yehuda amar, kevan dichtiv vaydaber Adonai el Moshe. Amai zimna achora, vayomer Adonai el Moshe, daber el Aaron achich. Deha b'milula kadma'a sage. Ela achit anenan, ketiv, ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו, וכתיב, ואל משה אמר עלה אל אדוני, והוקמו המילה, דאחה דרגה חד, ולבטר דרגה אחורה. אוף החה וידבר אדוני אל משה דרגה חד, ולבטר ויומר אדוני אל משה, דבר אל אהרון אחיך, דרגה אחורה, וחולה בחד מתקלה סלקה, ומין שורשה חד כולה התחבר. Verse 2. אחרי מות שני בני אהרון, רבי יצחק פתח, היבדו את אדוני ביראה וגילו ברעדה. וכתיב, היבדו את אדוני בשמחה, באו לפניו ברננה. הנקר ראה קשיין אהדדה, אלא אחי טענה, היבדו את אדוני ביראה. דכל פולחנה דוואי ברנש למפלח קמה, מראה, בקדמתה באי יראה, לדחלה מיני. ובגין דחלה דמראה ישתקח לבטר דיעבד בחדוותה פיקודי אורייתא. ועל דה כתיב, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך, כי אם ליראה. Verse 3. וגילו ברעדה, דאסיר ללברנש למחדי יתיר בעלמה דן, היי במילה דעלמה, אבל במילה דאורייתא ובפיקודי דאורייתא. באלה מחדה, לבטר ישתקח ברנש דיעביד, בחדוותה פיקודי אורייתא, דכתיב, היבדו את אדוני בשמחה. Verse 4. רבי אבא אמר, היבדו את אדוני ביראה. רזת המילה הוא, היבדו את אדוני ביראה. מה יראה הכה? אלא כמה דוקים נא דכתיב, יראת אדוני ראשית דעת. וכתיב, ראשית חוכמה, יראת אדוני. יראת אדוני קודשא בריך הוא הכי יקרה. רבי אלעזר אמר, היבדו את אדוני ביראה. מן דבעל מעבד פולחנה דמראה, מאן אתר שערה, ובאן אתר יכוון פולחנה ליחדה שמה דמראה, הדר ואמר ביראה, ביראה הוא שירותה מתתה לעילה. I wish all of you have a beautiful day and all the best.